שלום לכם, אני נחמה דואק ואתם צופים בחיידק פוליטי. בשבוע הבא נסב לשולחן הסדר, נחגוג את חג הפסח, חג החירות. אך מהי בעצם חירות? מה בין חירות אישית לבין חירות לאומית? בין חירות מחשבתית לבין קיבעון מחשבתי? ומה המשמעות של מסורות הפסח? נבדוק האם יש קשר בין חמץ להחמצה, ובכלל מדוע חוגגים שבעה ימים? את חג הפסח כמובן, גם את חג סוכות. לכבוד חג החירות, חג הפסח, אני שמחה לארח את הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו. שלום לך, כבוד הרב. וברכה. שלומך? ברוך השם. נגמרו ההכנות לחג או שיש עוד כמה ימים? לא, עד הרגע האחרון יש מה לעשות. אז אני אתחיל, אתה יודע מה, בוא נתחיל עם הדברים שלשמם נתכנסנו. מה זה בשבילך חג הפסח? חג הפסח מבטא דבר מאוד משמעותי. הזכרת בפתיח שלך את הביטוי של חירות. אבל עבורי חירות מתחילה לא רק בעצם היציאה של עם ישראל ממצרים, אלא חירות היא גם תחילת ספירה. כי אנחנו נתחיל לספור מיד במוצאי חג הפסח, נתחיל לספור אחד יום שני, יום שלישי, 49 ימים שמגיעים אל סיאם במעמד של קבלת תורה. כי חירות ללא קודקוד של חוקים, ללא ספר שנותן לך משמעות, זו אנרכיה. כן, אבל גם הספר האגדה שאנחנו קוראים בפסח הוא סוג של, אתה יודע, הוא משהו מאוד אקלקטי, שלקחו קצת מפה וקצת משם, איזה משהו שעבר בעל פה במשך, אני לא יודעת מה, מאות בשנים, ומתי שהוא החליטו לאסוף את זה או לקבץ את זה לתוך ספר שנקרא האגדה? קודם כל מזמן שהוא. כן, מזמן, הרבה מזמן. מזמן. ההגדה הזאת בוודאי היא באה ומתמצטת נקודות שנסתכל בסופו של דבר ישנם פסוקים רבים בתורה שמתארים את הקשיים של שיעבוד מצרים ואת היציאה. כי אם אתה לא יודע את הקושי, אתה לא מודע לסבל, לא תדע להעריך. אני אומר זאת גם על עצמי, אני כבר נולדתי כאן במדינה. אין לי את התחושה המיוחדת שיש לכאלו ש... זכו, והנה, פתאום יש מדינה עברית, יש לנו מדינה יהודית. מי שנולד כאן ושומע חוויות של דברים, אתה מספר, בשבת האחרונה סיפרתי בבית הכנסת על דבר מסוים שנגע למסך הברזל. פרשת מצורה, אני מכיר. נכון, ובהקשר מסוים של בדד ישב מחוץ למחנה מושבו, דיברתי על המציאות של אנשים שישבו בהסגר, ונתתי לדוגמה את מחנות ההסגר מעבר למסך הברזל, את השלטון הקומוניסטי, ופתאום שמתי לב שחלק מהקהל לא מבין על מה אתה מדבר. לא מודע למשמעות שלנו כילדים שהחתמתי על שולחן באז כיכר מלכי ישראל למען שחרורם של חוטפי המטוס בלנינגרד. אז אתה אומר, פה נכנס העניין והגעת לבנך. כלומר, את כל מה שעבר על עם ישראל מרגע שהוא במצרים ומרגע שהוא יצא ממצרים ומשבטים רבים הפך לעם, אתה רוצה כל לספר את זה כדי שלא ישכחו. נכון. כדי שזה יישמר בזיכרון. נכון, וזו גם חירות. כי חירות פירושו של דבר לא, שאתה לא יודע חירות. מי אתה. חירות... אתה מכניס את עצמך לתוך מסגרת שאסור לך לצאת מתוכה. לא, חירות פירושו של דבר שאתה יודע מי אתה. מה המהות שלך, מה האישיות שלך. חירות אמיתית משמעה שאתה יודע גם מה אתה מייצג, מי האישיות שלך, ואני מרגיש שאנחנו עם יהודי, נכון, את יכולה להגיד בתור מסגרת, אבל חירות אמיתית זה לא אנרכיה, זה לא איש הישר בעיניו יעשה. אבל אותה יציאת מצרים, היא גם, אתה יודע, היא גם בסוכות, שיושבים בסוכות, זה גם חלק מיציאת מצרים, זה גם הליכה, וישבו בסוכות מתישהו שבאו לכבוש את הארץ, הגיעו, אתה תתקן אותי ודאי את כל הטעויות שעשיתי כרגע, אבל זה גם יציאת מצרים. כמה פעמים צריך לדבר ביציאת מצרים, כדי שלא נשכח? קודם כל המרבה הרי זה משובח. כיוונת לשאלה של רבי יוסף קארו. Okay. שואל רבי יוסף קארו, בעל הבית יוסף, שולחן ערוך, למה חוקקים את סוכות בתקופה של חודש תשרי? הרי בסוכות ישבו כפי שאמרת, ביציאה ממצרים. נכון. בואו נחוג את זה מיד אחרי חג הפסח. בדיוק. ביחד. שבועיים. לא שבועיים, אבל אתה יודע, לצמצם. לא, תכף אגיד לך כן שבועיים. אנחנו רואים בדתות אחרות שאין כל כך הרבה חגים. אבל היינו כן חייבים שבועיים, כי בשבוע הראשון עוד לא יצאו ממצרים מהאדמה המצרית. כשיוצאים בליל תתוו בניסן, יצאו מעבודה, יצאו מהעול. מעבדות לחירות. עבדות, אבל עדיין על אדמת מצרים הלכו במשך 6 ימים. וביום השביעי, חג שביעי של פסח,
אז נקרא הים, יצאו פיזית גם מאדמת מצרים. כן, אבל המשיכו ללכת במדבר סיני, שזה גם אדמה מצרית, אז אולי נחגוג 40 יום ו-40 לילה. מדבר סיני זו כבר לא הייתה טריטוריה מצרית. מדבר סיני, היום זה כן. היו שבטים, היום כן, היום כן, אבל אז היו שבטים, והיו שם אנשים שונים. הנה, עמלק מגיע לפגוש את עם ישראל כשהם הולכים בדרך להר סיני. זאת אומרת, יצאו, הייתה כאן יציאה לחירות, יציאה קודם כל, אתם כבר לא צריכים לפחד מהם. לכו, חופשיים. אבל אז הם מגיעים לים, ופתאום רואים מולם ים מאחורנית. רואים את המצרים, ואז הם זועקים. אומרים להם, חבר'ה, מה תצעק אליי? דבר לבני ישראל וישאו, והנה נחשון בן עמינדב הראשון שנכנס, וכאן מראה את האמונה. כן, והאמונה. נדבר רגע על הפסח אני לא יודעת, כנושא, כמחשבה, כמחשבה שהיא הרבה יותר מופשטת. כלומר, הפסח הזה גם, מאיפה באה המילה פסח? והיפסח, כלומר, על בתי העברים עם, עם הסימנים שהיו אז. מתי זה יהפוך לסוג של, אני לא יודעת מה, סיפור שמספרים לפני השינה? אתה חושש מכזה דבר? שזה ייעלם, הדבר שמחבר אותנו, ייעלם ויהפוך לאיזה מין אנקדוטה, איזה ספר ילדים? אין סיכוי בחיים. אין סיכוי אין שזה סיכוי? יקרה, מסיבה פשוטה. תראי, תעברי באירופה למשל, תראי מונומנטים, תראי כל מיני הרתעות, תראי כל מיני ביטויים של עבר. אנחנו הולכים עם העבר שלנו. אני יודע להגיד, וזה ביטוי שאמר דוד בן גוריון בוועדת פיל, הוא אמר, רבותיי, אנחנו הרבה יותר קשורים לאדמתנו ולעברנו מאשר אלו שהגיעו על המייפלאואר. הם הגיעו לארצות הברית של אמריקה, אבל הם מכירים פחות או יותר את הנתונים. אני יודע להגיד לכם מה התפריט שאכלו אבותינו, איזו מצה, באיזו צורה הייתה נראית המצה, מה הם אכלו, ואני הולך עם האוכל הזה. דווקא הפעילות הזאת, הסיפור של מצה, של ארבע כוסות, של חרוסת, מרור וחרוסת, של מרור, השילוב של כל הדברים הללו, איך אפשר לשכוח? לא יודעת, יכלו להמציא איזה מאכלים טיפה יותר טעימים, אבל זה משמר. אני אוהבת את פסח. זה משמר. אבל אני רוצה לשאול אותך, אתה דיברת על שאתה נוסע באירופה ואתה רואה מונומנטים. דווקא בדת היהודית אין את זה. אתה אפילו לא יודע איפה קבור שלמה המלך. אין איזה קבר עצום ממדים, או דוד המלך. אומרים שמייחסים את זה לפה ושם. אין, אתה יודע, אנחנו לא יודעים. כלומר, הדת היהודית לא רוצה שאולי נקדש, נעשה דברים בומבסטיים, כמו שהיום עושים. אתן לך דוגמה, הר סיני. מה יכול להיות מקום מיוחד מאשר הר סיני? ניתנה עליו התורה, וזה לא רלוונטי. או הררת עם נוח. נכון, וזה לא רלוונטי. התורה אומרת רק, יש הגבל את העם וקידשתו לשלב מתן תורה, אחר כך הקדושה שרה מהמקום. אין משמעות אלא למה שניתן בו, והתורה ניתנה, ועם התורה אנחנו הולכים בכל מקום. יש אזכורים אחרים ליציאת מצרים. אז יכול להיות שאם היינו עוברים לאוגנדה, היא הייתה הופכת למקום שבו קידשת? כלומר, לא? כי 2,000 שנה חלמו יהודים על ותחזנה עינינו ושובך לציון ברחמים. התפילה הייתה ולירושלים מירך ברחמים תשוב. נעמד דוד וולפסון בקונגרס הציוני השני ואמר, אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני. השאיפה שלנו הייתה לחלקת האדמה המיוחדת הזאת, שפה הלכו אבותינו. אז יש אז יש מקומות מסוימים שהדת או האלוהים היהודי שאנחנו מאמינים בו מקדש, כמו ירושלים, אבל הוא לא יקדש את הר סיני. נכון, כי בהר סיני... איך, למה? כי בהר סיני קיבלנו תורה. מעמד הר סיני? כי בהר סיני קיבלנו תורה שאיתה אנחנו אמורים לחיות בכל מקום, ללכת. לעומת זאת, ירושלים, עם בית המקדש במרכזה, זה מקום שאלוקים אומר, באתי בשבילכם, כדי שאתם תרגישו שאתם באים אל הבית שלי. אוקיי, זה ביתו, ואת הבית הזה לא... כן, אבל הוא לא צריך את הבית הזה. אנחנו צריכים שיהיה לו בית. אנחנו צריכים, יום אחד אנחנו נדבר על דברים אחרים, למה הוא נתן שיערסו את ביתו ובאמת יבנו מסגד תחתיו, אבל זה כבר לדיון אחר. אם לא נזכה, אז נדבר לפני תשעה באב. כן, הנה, אתה מבטיח, אתה בא? קבענו. אני רוצה רגע לדבר על המושג של שבעה, לא שבעה ימי אבלות, אלא שבעה ימי שבתא, שבעה ימי סוכות, שבעה ימי פסח. מה העניין הזה עם השבעה ימים? נעלה לספרות קצת עמוקות יותר ביהדות. בסדר גמור, נעלה לספרות עמוקות. זה כמעט גם שבעה ימים בשבוע. נכון. המהר"ל מפראג מדבר על כך שיש עולם של טבע. ברא הקדוש ברוך הוא את העולם בדרך טבעית, שהוא גם אמור להתנהל בצורה טבעית. שמש זורחת בבוקר, שוקעת בערב. יש לנו עולם נורמלי.
עולם שאתה יכול לתכנן את עצמך לקראתו, פחות או יותר קיץ, חורף, אנחנו השנה לצערי קצת התאכזבנו. קצת יותר אביב. אבל יותר מדי היה לנו, נכון. אבל מזג אוויר נפלא עכשיו. ובכל okay. זאת, אביב. היינו שמחים, אבל אם היה קצת okay. יותר גשם השנה. אבל אתה יודע לתכנן את עצמך, כי אתה יודע פחות או יותר איפה אתה נמצא, עולם טבעי ומסודר של שבעה ימים, ששת okay. ימי מעשה, יום שביעי מנוחה. העם היהודי אבל יודע לציין שיש לפעמים מעל ומעבר לטבע. כגון ברית מילה, הקשר המיוחד שלנו עם בורא עולם, דווקא ביום השמיני. לכן למשל, שמחת תורה, תורה ניתנה לעם היהודי, זה היום השמיני של חג הסוכות, ולצורך העניין שבועות, אומר הרמב"ן, רבי משה בן נחמן, אומר שזה ביטוי של היום השמיני של חג הפסח. הוא שוב, אנחנו מעל הטבע, לכן גם ספירת העומר מגיעה אחרי שבעה שבועות, שוב שבע, אל המועד המיוחד, וזה גם דבר, אגב, אני אתן תזכורת נוספת. עוד משהו מעל הטבע, חנוכה. פתאום שמונה ימים. אבל זה לא חג מדאורייתא. נכון, אבל גם חכמים מזהים. אבל חכמים מזהים שפח שמן קטן שמספיק ליום אחד דולק מעבר לטבע שמונה ימים. יפה, מעניין. אז בואו נדבר רגע על חירות. מה בין חירות באמת אישית לחירות לאומית? האם השניים הולכים ביחד, או חירותו של האדם גוברת על חירותה של המדינה? אני מאמין קודם כל בכך שיש שילוב בין השניים, מכיוון שחז"ל לימדו אותנו, אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. למה כוונתם? התורה באה ואומרת לך, אתה כל הזמן חי במאבק בין רצונות הגוף לבין ההבנה של השכל ורצונות אחרים. למשל, אני בבוקר ישן, כיף לי עוד רבע שעה ככה לגנוב מתחת השמיכה, נחמד. אבל יש לך... אבל יש לי מחויבות, יש לי אחריות. אומר לי השכל, אם אתה צריך. לוקח את המחויבות הזאת יפה, על עצמך. יפה. Okay. זו בדיוק נקודה של חירות. אתה בוחר לעצמך את המחויבויות, מחליט לעצמך ומבין מה חשוב לך, והיות שאתה מבין לעצמך מהו הערך המרכזי בחייך, ואני אומר לעצמי בבוקר, בלי תפילה, במניין, בצורה ראויה, לפני כן שיעור, שאני חייבתי את עצמי, יכולתי לא לחייב את עצמי. כלומר, אתה אומר, מי שלא שומר מתורה ומצוות, הוא הפחות, לא מחייב הוא את עצמו. הפחות שחי בחירות. מי שלא מחייב את עצמו בחיובים, מי שקם בבוקר, נכון, כי אני בעצם חייבתי את עצמי, הרי יכולתי לא לחייב. לקחת את זה על עצמך. לקחתי על עצמי, אף אחד כרגע לא עומד ואומר לי, מכריח אותי לקום, מקפיץ אותי מהמיטה, אני הוא זה שכרגע עושה זאת. וזאת החירות האולטימטיבית. זו חירות אולטימטיבית, כי זו חירות שאני משליט את השכל על הרגש, ואני יודע עכשיו זה חשוב לעשות. למה זו כל כך חירות אולטימטיבית בעיניי? כי מניסיון קצת אישי, המון סיפוק יש לי אחרי זה. זאת אומרת, הרגש מודה לי על התחושה הזאת. יש לי סיפוק עצום. צריך אמונה מאוד חזקה. כן, אבל אחרי למשל, אם נתתי דוגמה של השכמת בוקר, את יודעת שבמשך 7.5 שנים השכמתי, חוץ מהתפילה בשעה 7, השכמתי השעון שלי 5.55, כי ב6:15 אני מתחיל לומר שיעור גמרא, כל יום דף אחד, ואחרי 7.5 שנים אני מסיים את כל השעס כולו. את יודעת איזה סיפוק אדיר התגברתי על עצמי? יהיו כאלה שירצו לקרוא את האודיסאה של עומרוס. בסדר, גם להם יכולה להיות גאווה. רק אני אומר, אחרי 7.5 שנים, אגב, גם האודיסאה לוקחת איזה 7 שנים. בסדר? לקרוא. בסדר, אני לא מזלזל. רק הגעתי למשהו. איזה סיפוק אדיר. זאת אומרת, השלטתי את השכל על הרגש, והרגש הוא זה שמאושר בסופו של דבר. זה מחשבה מאוד מעניינת, אולי לשכנע אנשים למה לשמור תורה ומצוות, כי בעצם אתה הופך לחופשי עוד יותר במחשבה. אני מאושר. אתה הבאת איתך מספר הגדות פה, ומעניין שלא קוראים לזה אגדה, אלא הגדה. כלומר, כי אני מגיד. הגדת לבינך. נכון. הבאת לי מספר, עם האגדות האלה הפשוטות, אפילו אלה שמתחת הן ממש אגדות פשוטות, אפילו לא האגדה שאבא שלך הוציא. נכון, נכון, מסיבה פשוטה. אני אומר לאנשים תמיד, אנחנו מתכוננים לפסח הרבה זמן. כן. חמץ, ניקיונות, יש בתים שבחנוכה כבר יש חדרים שאסור להתקרב עם ואפלה אליהם. אנחנו, אני חושב שעדיין לא כאלו. כן. אבל יש מקומות, אנחנו שוכחים אבל להתכונן אל הדבר החשוב ביותר. שזאת קריאת ההגדה. אמירת ההגדה והעברת המסר מדור לדור. אנחנו עסוקים הרבה בסור מרע,
בניקיון מחמץ, שוכחים את העשה טוב ואת האמירה. עכשיו, אני רוצה לומר לא רק לקרוא את מה שכתוב, אלא לבאר, להסביר. ומדי שנה, את יכולה לראות כאן סמך א'. כן. הנה כאן את יכולה לראות תבשין סמך ב'. כן. והנה כאן, זה, לקחתי מהבית את דוגמה סמך ה'. ואתה רושם פה בצד? או, אני רושם אוקיי. בצד הערות, אמירות, ליל סדר, לילה מסודר. המצלמה, אתה קולטת את זה? לפי סימנים, זה כתב היד הקצת קטן שלי, כי זה אני רושם לעצמי. והנה כאן, הלחמה עניה. אני אומר כאן ביטויים שיש כאן הודעה, דברים מהעבר, והנה הווה. הנה מה נשתנה, שתי קושיות של עוני, שתי קושיות של עושר. אז בוא כבר נשאל אותך בהזדמנות. והנה, אני יכול, סליחה לרגע, שימי לב כאן שוב להערות. מה אני שמח כל כך בלילה הזה? הערתי לעצמי כאן. הלילה כולנו חכמים, אז אנחנו פטורים מאמירה. אבל אני שמח בלילה הזה, כי הרווחתי, יצאתי עם ספר תורה, יצאתי עם מהות של עם. את יודעת גם מי הראשון שקרא לנו עם בני ישראל? פרעו. עד אז היינו שבטים. שם התאחדנו, כי אנחנו טובים בלהתאחד בצרה. שוכחים להתאחד בשמחה. ושם גם קראו העברי, נכון? ולא יהודי. עברי, עברי יש לזה שני ביטויים. מצד אחד, אברהם אבינו שהגיע מעבר הנהר. אז הוא הגיע משם. אנחנו גם צאצאים של תלמידי הישיבה הראשונה בעולם. ישיבת שם ועבר. עבר, לפי הדורות, הוא נכדו של שם, ואנחנו צאצאים ממשיכים כן, מכאן. יש בכלל. והנה ההערות שלי לאורך כל ההגדה, ובכל שנה אני יושב מהתחלה, מוצאי שבת הגדול, יומיים או שלושה, תלוי כמה ימים לפני, נועל את עצמי עם הרמה של הגדות עם פירושים מסביבי כולל, ההגדה של אבא, ורושם לעצמי... כי הגדה מקסימה. נכון. ורושם לעצמי הערות, בעיפרון, בקטן, אבל... הנה, לעצמי עם התוכן. מה הקטע הכי, שאתה הכי אוהב בהגדה? אוי, זה כמו לשאול אבא, אמא. לא, נכון. זה כן. לא אתה כתבת את זה. אבל הכל... לא, זה לא אתה אני כתב... אני מרגיש כל כך קרוב להכל. קטע? אני מרגיש, מה השאלה? בלי סוף. יש אני... פה חלקים, את יודעת מה? שנה שעברה, דווקא דבר מאחרי הסעודה. אנחנו, אגב, לפעמים הופכים את החגים שלנו לחגיגת קולינריה אחת גדולה מדי. שוכחים בחג השבועות את מתן תורה, חג החלב, עסוקים כבר בהשוואות כמה גבינה עליך. ראש השנה, יום חשבון הנפש. כמה לא, רימונים אוכלים. רימונים ותפוח בדבש. Okay. יום, יום הסיפורים, ניקיון וחשבון נפש ודף חלק לבן. איזה כיף. מה אנחנו עסוקים במקום זה? וכמה קשה לצום. וכמה קלוריות לפני. אולגה רז, תגיד לנו איך לשבור את הצום אחרי. מגיעים לגבורת הנפש בחג החנוכה. מה עסוקים? סופגניות. אוזני המן, טו בשבט. והגענו לפסח. שכחתי את טו בשבט. ופה פסח קנד עלך. כן, קנד עלך. יש לנו כל כך הרבה תוכן. אז אצלכם זה בצמצום יותר? לא, מה פתאום. אה, אוכלים, לא, פרס. ו... אוכלים, שמחים, וטוב שכך. אבל, אז אני אגיד אבל... לך מה אני אוהבת בהגדה של פסח. יש את העניין הזה שמשה מכה את המצרי, ולאחר מכן אומרים, כי נודע הדבר. כלומר, אי אפשר להסתיר כלום. ואני לא מדברת רק על עידן האינטרנט. כבר אז, כי נודע הדבר. ואז הוא בורח בעצם. אבל יש פה שתי סיבות הדבר. נודע הדבר. א', לא הסתרתי, ב', עכשיו אני מבין, כן, כלומר, אין לי כבר מקום להסתיר. כן. אבל יש פה עוד דבר. נודע הדבר, עכשיו אני מבין למה עם ישראל עדיין בגלות. הרי מה עשיתי אתמול? זה פירוש אחר. זה פירושו של רשי. נודע הדבר כי כבר ידעו והוא חייב לברוח. נכון, אבל אומר רשי... ומציל את העם יחד עם עצמו. אחרי 80, אחרי 60 שנה. כן, בסדר. אבל כאן אומר רשי, אני מתחיל להבין, אומר משה, אתמול הרי מה עשיתי? הקטתי את המצרי, למה? להציל השוק מיד עושקו. ותראו מה קרה. את יודעת, אבל אחרי הסעודה, יש לנו פה שירים יפהפיים. נדרים. ואז, בין השירים, שווה לקרוא, שנה שברה מה שעשיתי, זה עצרתי את המשפחה. תשאר לנו עכשיו איזה אמרתי שיר להם, מתוך ההגדה? לא כרגע. למה? אבל, כבוד הרב, אמרתי, אנחנו נשמח. תודה, אני משאיר בדרך כלל את עצמי לאו שירה בבית, או עובר okay. לפני התיבה ביום הכיפורים, okay. לפני בבית הכנסת. בכל למוד... השירים הללו שזה המון היסטוריה. כן. יש פה הרבה היסטוריה, ובכן והיא בחצי הלילה. יש פה תיאור של עם ישראל מול סנחריב, של יעקב אבינו. יש פה הכל, את כל ההיסטוריה בזרנפין. התנך, ההיסטוריה פין. היהודית בזרנפין. שווה ללמוד, שווה לדעת. שווה לקרוא את ההגדה, זה ספר מרתק. נפלא. וללמוד בעצם. אותה לפני. היא כמעט אגב, יפה כמו התפילה ביום כיפורים. תפילה ביום כיפורים קצת יותר יפה. נדבר גם עליה. יש לנו עוד המון חגים, אנחנו עוד... בוא נדבר קצת עליך. בן 48, אב לשבעה, סב לשניים. נכון. ואתה הרב הראשי לישראל, דור שני בעצם לרבנות. אז יש לנו גם תמונה שמיד אחרי שהושבעת לרבנות, נסעת לכותל.
אנחנו רואים... לא אחרי, לפני. לפני, כדי להביא למזל. עמדתי והתפללתי. מה הכותל בשבילך? הרי בעצם בסופו של דבר הכותל זה לא בית המקדש עצמו. בהחלט. זה משהו, והפכו אותו היום לדבר מקודש, כי הוא לא מקודש. לא. הוא לא בית כנסת. לא. ומתייחסים לזה כמו בית כנסת. תראי, קודם כל הכותל הוא בהחלט, הוא אחד מהקירות של בית המקדש, כך שבוודאי הוא לא המקודש ביותר. המקום המקודש ביותר נמצא בראש ההר. הכותל עצמו אבל יש לו שני דברים. א', מקום שהתפללו בו אבותיי. זה מקום תפילה. המקום הקיר הזה התקדש עם דמעות ותפילות של הדורות. אני לא יכול... וזה מה שהופך אותו. ומקום תפילה. ומקום אז מה ביקשת גם. שם כשבאת אני לפני? אני ביקשתי שם כמה בקשות. ביקשתי קודם כל שאם אזכה ואם לא אזכה, אני רוצה בכל זאת מצד אחד לזכות להיות מנחיל מורשת לעם ישראל. גם okay. בתפקידיי הקודמים השתדלתי לעשות את זה. ביקשתי אבל לא דבר. No. לא לטעות בדבר הלכה. כי לפעמים הלחצים והדרישות... אתה רוצה להיות מורה הלכה? מאוד, אני עושה את זה. אני עושה את זה כבר? אני עושה את זה כל השנים. הילדים שלי כבר מחייכים שלפני חגים. אמרתי פעם לראש העיר במודיעין, אני יכול להגיד לך בדיוק, ערב, כמה תצטרך, כמה מעונות יום תצטרך בשנה הבאה. כי אני יודע מעוברות ומניקות שפונות אליי, הרב, אני בהיריון לא לדבר על זה, אבל מה עושים כך וכך? סוכרת, שאלות שלפני צומות, שאלות של פוריות, שאלות, אני חי. לרב ראשי לישראל, מתנקזות שאלות גדולות עוד יותר. אבל הייתה לי בקשה חשובה נוספת. כן. מצד אחד, לזכות לאהב שם שמיים ולהנחיל מורשה, לא לטעות בדבר הלכה ולהצליח לחבר ביניהם. אז יש לנו תמונה שלך עם אחד מגדולי פוסקי ההלכה, לדעתי, בדורנו. זה הרב עובדיה יוסף. נכון. איזה חיוך. תראי, זכיתי לחיוך ממנו. אמר לי קובי, העוזר שלי, תשמע, אני לא יודע מה קורה ברגע שהוא רק שומע שאתה שם בחדר, הוא כבר זורח. הוא באמת היה כזה ענק? ענק כן, רוח וענק כן, הלכה? כן. הוא היה ענק רוח וענק הלכה. אני יכול להגיד לך דבר אחד. קודם כל, כשהייתי צריך איזושהי שאלה. היית לסייע, פונה אליו. הייתי כותב בכתב, שולח בפקס, ולעיתים הייתי מקבל למחרת בבוקר כבר תשובה, בין אם שלחתי לו שאלה של שני עמודים, בין אם 17 עמודים. הוא לקח אחריות, ידע להגיד כן וידע להגיד לא. הבן שלו להגיד, ש... את יודעת, אגב, כן, סליחה. אחת הפעמים שהגעתי לבקר, הגעתי אליו להזמין אותו לשמחת נישואי ביתי. אני מגיע עם מחתן, ואז הוא כבר לא כל כך ראה, ראייה, ראייה תמיד הייתה לו, אבל מרחוק הוא זיהה, הגיעה התשובה. ישר כוחו, הורית נכון, חילך להורייתא לכוח דהתרא. יפה מאוד. וכזו חמימות. אתה היית רב סרן בצבא, שירת במודיעין, לא היית רב של... היית במודיעין, שירות כמו... הכרטיס אצלי פה בכיס. תביא, נראה. אני מאמינה לך, כמובן, שלא ישתמע מכך שאני לא מאמינה. יש לך תעודת קצין במילואים, מה שנקרא, אתה עוד עושה מילואים? עד לפני חצי שנה, עד לפני שנה. עד לפני שנה עשית... בבקשה, הנה המצלמה. השנה האחרונה כבר פחות. עשית מילואים במודיעין? למרות שהייתי פטור, כי רב עיר פטור הרי משירות מילואים. אבל הרגשתי שזו יחידה שאני יכול לתרום לה. אתה בעד גיוס בני ישיבות חרדים, אתה חרדי. גדלת בבית חרדי, אבא שלך היה רב ראשי, והתגייסת שירות מלא, וזה לא הפריע לך להיות רב. אני בעד גיוס. היית בהפגנה נגד הגיוס. הייתי לא בהפגנה, הייתי בעצרת תפילה. ועכשיו אני אגיד לך בדיוק. הייתי, אני סובר, מי בקצרה, שלא לומד... בקצרה, כי אני רוצה עוד משהו. מי שלא לומד, בחור שלא לומד בישיבה, או כי הוא רוצה... אבל אתה למדת בישיבה. או כי הוא רוצה לפנות לאפיקים נוספים. אבל אתה למדת בישיבה. רגע. או כי הוא רוצה לפנות לאפיקים נוספים, או כי okay. הוא אינו מסוגל ללמוד, חייב להתגייס ולתת את חלקו למען מדינת ישראל. מי שלומד תורה, אני מאמין שכמו שמדינת ישראל זקוקה לחיל חינוך, okay. היא זקוקה לחיל תורה, כיוון שיש לנו בסדר. סיבות על מה להיות כאן. לקראת. אני הייתי בעצרת בגלל שתי מילים שאסור היה שתהיינה. No. סנקציות פליליות. אני לא, עם המילים הללו... סנקציות פליליות גם יטילו על הבת שלי אם היא לא תבוא לבקו. אני מתקשה לחיות, אבל... אבל גם על כל מי שמסתובב פה באולפן, אדוני כבוד הרב. אני מסכים. כבוד הרב, כולם מטילים סנקציות פליליות. אני מסכים, אבל סנקציות פליליות... אתם לא יוצאים מן הכלל. לא, אבל אני אומר שוב. לא, אתם לא יוצאים מן הכלל. הייתה פה אמירה לא נכונה. אתה רוצה להביא אנשים ללמוד תורה? אתה רוצה להביא אנשים להתגייס? אני לא רוצה כבודו להרגיז אותך. אתה רוצה להביא אנשים להתגייס?
אז אדרבה, תלך איתם בצורה מושכלת. כן, אבל לפני ביטולו של חוק טל, לפני ביטולו של חוק טל, היה בינה בירוק, שחר כחול, התחילו להתגייס, נפתחה מכללה חרדית, נפתח באונו, בא וזה עצר. אתה אל תדחוס אנשים לפינה. לא ניכנס לזה, אנחנו לא נגמר. אני רוצה להראות לך את התמונה האחרונה שאני רוצה להראות לך. התמונה שלך היא מי שבעצם גידל אותך, אבא שלך. תדעת, לא נעים לי להגיד, אבל חסר פה עוד מישהו. אמא שלך, אמא. כמובן. אבל אין תמונה של, של שלושתכם ביחד. אין לכם תמונה. אין לנו תמונה. מה אבא בשבילך? קודם כל אבא. ברור. מעל הכל אבא. תראי, זה, התמונה הזאת צולמה ממש בדקה אחרי ששמענו את הבשורה. אבא ישב לידי, מסך מחשב. הבשורה שנבחרת לרב ראשי. הבשורה שנבחרתי לרב ראשי. ואז אבא אומר לי, מזל טוב, זו אחריות כבדה. אמרתי לו, אני יודע, אבל אתה עוזר לי לעבור אותה. מה משמעות הדברים? הוא עוזר לך? מה משמעות הדברים? הייתה לי דמות מופת, הרב יצחק ידידיה פרנקל, סבא שלי, רבה של תל אביב, אבא של אמא, שממנו התחלתי את מושג של לחשוב בכלל על רבנות. ראיתי את אבא כרב, ראיתי את המסירות שלו, את האכפתיות שלו, אהבה לכל אדם מישראל, לכל רגב מאדמת ישראל, וגאווה ואושר על כך שהוא זוכה לשרת פה במדינת ישראל. אם מצליח ללכת בדרך הזאת, אני חושב שהורלתי. ואנחנו נחתום בחג הפסח ונאמר שבאמת לא בעיה לא לאכול לחם שבעה ימים. שבעה ימים, זה הכל. תודה רבה לך, כבוד הרב הראשי לישראל, שבאת לאופן שלנו. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. עד כאן חיידק פוליטי לפעם, להתראות בשבוע הבא, באותו, בשבוע הבא. אנחנו אחרי הפסח נחזור אליכם, עם תוכנית נוספת מעניינת. תודה. וחג פסח קשר. וחג על הקשר שמח. אנחנו עובדים, אז שיהיה גם שמח. תגיד לי, הילדים שלך יגייסו? הילדים שלי, כל אחד יבחר לעשות מה שהוא חושב לעשות, איך שהוא חושב לעשות. מי מהם שלא ילמד, אני לא ארשה לו לא להתגייס. אני אתעקש, אתווכח, להתגייס.